שלא יתערבב ביחד עם התחינה שלהם, תחינה של מישהו אחר, קמח של מישהו אחר. זו הייתה בעיה. בתחנת קמח כזאת, בדרך כלל היא מעבירה כל הזמן קמח, היא עובדת כל הזמן. מה שעבר, עבר. וזה ככה, זו הייתה התחלה. אחר כך מתחילים להתארגן בחודש לפני הפסח, מתחילים לאפות. והאפייה של המצות הייתה אפייה מיוחדת על ידי כל המשפחה השתתפו בזה, ולאחר נטילת ידיים, ממש ניקיון היטב היטב, ותנור שהיו מביאים במיוחד ואופים את הלחם, את המצות. את המצות היו אורזים במפות ושמים בארון מיוחד שרחצו אותו היטב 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 שלא יהיה בו שום טיפת חמץ. וזה ארון מיוחד שסגרו אותו עד ליום הפסח. זה מבחינת המצות. עכשיו, מבחינת הניקיון, אחותי שמחה הייתה ממונה על הניקיון. היא הייתה אחראית, אבל היא הייתה מחלקת הוראות מה כל אחד צריך לעשות. אז היה עניין קודם כל של כביסת כל הכיסויים למיטות. בבית, בחצר, היו צריכים לשבת על משהו. אז היו מיני מיטות מעץ שקראו להם תחת, ועל זה הם ישבו עם מזרון וקריות, וכל זה היה מצופה בכיסויים מיוחדים, מיוחדים רק לפסח. כל לפסח. רק לפסח, לא לחג אחר, רק לפסח, לא לשבת, רק לפסח. דברים עם רקמה מיוחדת, בדים מיוחדים שהיו מקושטים יפה, וזה לכבוד חג. רק לכבוד הפסח. אחר כך, עכשיו, את כל הכיסויים האלה היה צריך לחבס ולגהץ. ולגהץ שם גהצו עם מגהץ על פחמים. והיה צריך כל פעם לעצור, להכניס פחמים חדשים ולעברר אותם, שיהיו גחלים, ולגהץ. לגהץ, ואחד צריך להחזיק את הווילון, וילונות ארוכים של 4 מטר, אני יודע כמה אורך, היה צריך להחזיק, והיא מגהצת קטע-קטע, ואני מושך קטע-קטע מגהצת, ואני מושך עד שבסוף, מגיעים לסוף, מקפלים יפה, ושמים בצד, ומתחילים עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, וככה זה יומיים, שלושה, היינו עוסקים רק בגיהוץ של הדברים. ושמחה הייתה עושה? ושמחה הייתה עושה את הדבר הזה. עכשיו, מאכלים, כל המאכלים, היינו צריכים לעזור לאימא, במיוחד בתחינת האורז. היו עושים קובה, את הקובה היו עושים לא בסולת, ולא ידעו מה זה סולת. הם לקחו אורז ותחנו אותו, אבל התחינה של האורז היה עם אלי ומכתש, שדפקו חזק, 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 ועד שריקחו את האורז, תחנו אותו והפכו אותו לכזה שאפשר להפוך, לעשות ממנו את מה שרוצים. קניות עם אבא, אני הייתי יוצא עם אבא לשוק, לעשות קניות יום-יום. לא היו פריג'ידרים, לא היו מקררים, לכן היו צריכים לקנות אוכל יום ביומו. זאת אומרת, בשר יום-יום קונים מחדש. אותו דבר, עוף, בבוקר. כן, לפני שאבא יוצא לעבודה, היה, ולפני שאני הולך לבית הספר, הכל היה עוד רונדה לבית הספר, לשוק. היינו הולכים לשוק וחוזרים מלאים עמוסים, ואמא הייתה מרוקנת את הדברים ומתחילה לעבוד. אתה היית חייב ללכת איתו, לא שרצית? לא הייתי חייב ולא הרגשתי אף פעם חובה. אני עשיתי את זה מרצון כי ידעתי שאבא שלי לא יכול לבד, ויש לו הרבה רשימה ארוכה מאוד של דברים שהיו עושים אותה בלילה קודם. כל לילה היו עושים
רשימה של דברים שצריך לקנות, ולמחרת היה קונה. אבל לא הכריחו אותך? זאת אומרת, זה לא היה תפקיד שלך? לא, לא, לא. אני בדרך כלל רציתי לעזור, ובכלל גם הרצון שלי ללכת למשל לבית הכנסת עם אבא. כמה פעמים ביקשתי שיעיר אותי מוקדם בבוקר ללכת איתו לבית הכנסת. היו עושים סליחות, תקופת סליחות. בתקופת הסליחות אמרתי לו להעיר אותי. האמא מאוד התנגדה, לא הייתה מוכנה בשום אופן שאני אלך. אבל אני דרשתי ועשיתי את זה. והלכתי לבית הכנסת ביחד איתו בתקופת סליחות. זה מוקדם מאוד בבוקר, ב-4 בבוקר. היה נורא, באמת מיוחד לילדים לקום, אבל אני בכל זאת עשיתי את זה מרצון. והיית שונה בזה מאחים אחרים? אחרים לא עשו את זה. אחרים לא עשו את זה, כן, אחרים לא עשו את זה. כי אני הסתקרנתי, רציתי לדעת כל דבר, איך עושים אותו, מה עושים, איך מתנהגים, איך מתייחסים, איך כל דבר נעשה. אתה היית גם עם סבא יותר, אני מבינה, יותר היית מלווה אותו הרבה, או שגם האחים האחרים היו? לא, לא, אני במיוחד. במיוחד, כי אחי למד בתיכון כבר, אז הוא היה אינטליגנט, הוא היה בחור, הוא בו אסור לנגוע, הוא היה מפונק. כולם משרתים אותו. אחי היה צעיר, השני אהרון, היה צעיר מדי, אז הוא לא יכול לעשות את זה. לכן אני הייתי עושה את זה. בנות לא יצאו לשוק, לא הלכו לעשות שוק. זה יצא שהיה יותר קשר בינך לבינו, לבין האבא, או שזה לא קשור? לא יודע, לא במיוחד. אני זוכר שכמה פעמים בקיץ הייתי לוקח לו אוכל לשוק, למקום העבודה. זה היה דבר רגיל, בלי בעיות. כדבר שלא הרגשתי שזה חובה, ולא הרגשתי שזה עול, ולא, אף פעם לא, השתמדתי או לא רציתי לעשות את זה. ראיתי שזה חובה, אני חייב לעשות את זה. טוב, מאכלים אמרנו קודם כל יום-יום. בישול יום-יומי זה היה הטעים ביותר. אין יותר טוב ממנו. והיה מנהג שכל פרי חדש צריך לברך עליו. ומאחר וצריך לברך עליו, צריך לקנות אותו. לכן היינו אוכלים. היו דברים ממש טעימים והיינו אוכלים. עכשיו, יש מאכלים מיוחדים שלא ידועים בארץ בכלל. למשל, היו עושים תמרים, מחממים אותם, ועל ידם, זאת אומרת, במחבת, ועל ידם שמים ביצה עין. זה היה דבר טעים. היו עושים חלווה מסוכר, וקמח. היו עושים מאכל טעים מיוחד במינו מתפוחי עץ רכים קצת, אבל תפוחים, כל תפוח כזה כנראה יבוא, לא גדלו בבגדד, בעיראק, בסוג הזה, אולי כן, לא יודע. בכל אופן, היו כאלה תפוחים גדולים, והיו מרססים על זה סוכר, כל אימא קולפת ומרססת על זה סוכר, ולידה אוכלים גבינה. עכשיו, את הגבינות היו מכינים בתקופה מסוימת בשנה, שאז היו התלעים, היו העזים, מהשדה היו עושים, היו מביאים גבינות טריות, ואת הגבינות האלה היו ממליכים בכמות עצומה של מלח, שמים אותם בתוך קד שהוא עם גלזורה בפנים, ואוטמים. וזה היה מחזיק מעמד כל השנה. מתי שרוצים, שולפים גוש גבינה כזה ואוכלים. בחורף במיוחד, אמא הייתה עושה לנו גבינה עם בצל. אותה גבינה הזאת הייתה חותכת פלחים פלחים,
ושמה בתוך מים חמים עם הבצל. שמה בצל, קולפת בצל, חותכת אותו, פלחים, הבצל והגבינה, בצל והגבינה המלוכה. זה היה מאכל מיוחד מצוין, כי הוא היה חם מאוד, ובבוקר, ביום חורף קר, אין יותר טוב ממנו. דרך כלל אכלנו ביצים כל יום בבוקר, ובצהריים מבושל, בישול. סבתא עסקה. כל יום בישול, ללא יוצא מן הכלל. אז היא הייתה כל היום במטבח. כל יום במטבח, כל נכון. כל היום? כמעט כל היום, כן. והתנאים שלהם היו תנאים גרועים מאוד, איך להדיח כלים. ביד. היא מדיחה הכל, היא גומרת אחרונה אחרונה. היא הייתה יורדת למטבח מוקדם ראשונה וגומרת אחרונה. אבל חוזרת ממש בלי כוחות, זה ברור. כן, עוד מאכל אחד ככה גם כן שהיה מוצא חן בעיניי במיוחד. אז אמרתי, גבינה מלוכה עם תפוחי עץ מסוכרים. היינו לוקחים משמש רך בעונה, והיו מואחים אותו, ויוצרים ממנו משהו סמיך, כזה נוזל סמיך, מוסיפים לו קצת מים. לפתן סמיך אבל. מוסיפים לו קצת סוכר, משהו מעולה. איך מקררים בכל זאת בקיץ? חוץ ממה שיש במרתף, אם יש דברים נוזליים למשל, איך מקררים אותם? מעלים אותם למעלה על הגג, משאירים אותם כל הלילה, ולמחרת בבוקר, בבוקר מוקדם, את רואה ממש אוכל קר. עכשיו, איך שומרים אוכל? אוכל שנשאר, איך שומרים אותו? דגים, במיוחד בשבת, מה עושים? ביום שישי מתגנים את הדגים, משאירים לשבת, כדי לשמור עליהם, שלא יתקלקלו, היו מעלים אותם למעלה, על הגג. מי היה מעלים? ולא פעם... חתול היה אוכל. חתול, בדיוק. החתול היה אוכל את האוכל. מה, וככה היו מקבלים את זה? לא היה סיפור? כן. לא היה... טוב, היו אורזים, סוגרים באיזה משהו ותולים. אבל לפעמים החתול היה מצליח להתגבר על זה. מי היה מעלה את זה למעלה, הילדים? הילדים זה לא משנה. בדרך כלל הילדים, האמא לא הייתה עולה, לא הייתה נוגעת בזה. כן, היו עושים ריבות. ריבות היו עושים במגשים כאלה ענקיים ושמים אותם על הגג, כדי לייבש אותם בשמש. היו מבשלים אותם מעט כדי לא לשרוף אותם, ושמים אותם בשמש כדי שיהיה להם טעם מיוחד במינו. וזה היה מאכל האהוב עלינו במיוחד, ולא פעם מצא חן בעינינו אצל השכנים, שהיה להם גג די גדול, והיינו עוברים מגג לגג כדי לאכול מהריבות שלהם, כולל מה שהיה משלנו. שכחתי עוד משהו, לפסח, אבא היה לא כל שנה, כמה פעמים ראינו את זה, היה קונה כמות אדירה של תמרים, זה יכול להיות, קשה להעריך את זה, זה משהו, לא איזה שק, זה עניין של איזה 20 שקים, 30 שקים, ככה ממש ממלאים את כל הרצפה הזאת, ככה בערימה כזאת. והיה איש אחד שמביא איתו מכבש, ועם המכבש הזה היה כובש, כמו את הזיתים, כובש אותם ויוצא מהתמרים דבש. אבל איזה דבש, איזה צבע, איזה דברים, משהו. זה החרוסת. זהו החרוסת לפסח. וזה היה דבר מיוחד שהיינו מחלקים אותו אחר כך לכל המשפחה. אז הייתם צריכים כל כך הרבה שקים? הייתם משפחה כזאת גדולה? זה בשביל כל השנה. היינו מאחסנים, זה כמות, ושם אוכלים הרבה מתוק. עובדה, אני אוהב מתוק. ספר על בילויים משפחתיים. בילויים משפחתיים.
בדרך כלל, בימים רגילים לא ניתן דבר כזה. אין בילויים משפחתיים. לא היו לנו מכוניות פרטיות, ולא יכולנו לעשות מה שהיום עושים. אבל בשביל אז, היו ימי השבת מיועדים רק לצאת מהבית. ואבא שלי נהג כל שבת, בלי יוצא מן הכלל. כל שבת. לקחת אותנו לטייל. אז בקיץ היה לוקח אותנו לשפת הנהר. היה לוקח אותנו לשפת הנהר, ושם רואים ספינות ורואים סירות ורואים כל מה שקורה על החוף. שם יש כל מיני מוכרים ופארקים ופרחים, דברים יפים מאוד. ממש היינו נהנים בטיול כזה. איזה מרחק זה היה מהבית? זה הכל הליכה ברגל, היינו הולכים איזה 3-5 קילומטר הלוך, צד אחד רק. יותר אולי גם. כל המשפחה הייתה הולכת? לא, בלי אמא. בלי אמא. הילדים ואבא. בעיקר הבנים. בעיקר הבנים עם אבא. אבל לא רק הבנים שלנו, אלא גם הבנים של אחותי היו מצטרפים. כל מה שיש, הולכים רק לצאת מהבית, לתת להם חופש, לנשים, לנוח. ולא הייתם משתוללים? לא הייתם משתוללים בדרך? לא, לא. בדרך היינו משחקים, אבל בתחום על יד האבא, ולא, אף פעם לא היה, לא קרה לנו שפתאום איבדנו אותו, או שהלכנו לאיבוד, משהו כזה. היינו הולכים לפארקים, היו פארקים מאוד יפים ונהננו מאוד לטייל בהם, אז זה חוץ משפת הים. בנוסף לכך, בחורף במיוחד, היינו הולכים לחבר ידיד טוב מאוד של אבא, שהיו, אף פעם לא היה משעמם להם. תמיד ישבו ושוחחו, אנחנו אף פעם לא ידענו מה, איזה, על איזה נושאים הם מדברים. לא עניין אותנו, אנחנו צעירים, ילדים, והם מבוגרים, מדברים על עניינים שלהם, על כל מיני רבנים ועל כל מיני מה שהולך בעיר, וזה לא עניין אותנו. זה, אז זה גם כן היה חוויה מיוחדת, גם כן כמעט כל שבת היינו הולכים אחרי הצהריים אל החבר הזה. אז לחבר הזה היו ילדים וילדי ילדים, והיינו שומעים עליהם, והיינו מתחברים איתם, משחקים איתם, כל אחד יש לו את הגיל שלו, והיינו מוצאים לנו תעסוקות נוספות. חוץ מזה, בבית שלנו, הילדים עצמם היו עושים מהומות כאלה בשבתות, משחק, משחקי ילדים, היינו משתוללים, היינו הולכים, מתרוצצים אחד אחרי השני, תופסים בתופסת וכל מיני משחקים אחרים, שבסופו של דבר היינו מקבלים מכות. למה? מאבא. אתם עשיתם, אתם הפרעתם לנו, עשיתם צרות, כמה שביקשו מכם, כמה שביקשו, לכן תקבלו מכות. טוב, היינו מקבלים כל אחד כמה מכות. כן. עם מי מהאחים היה לך קשר קרוב? בעיקר הקשר הטוב היה עם אהרון כאח. שאלה עם האחיות. האחיות בדרך כלל עם רחל היה לי הקשר הכי טוב. מפני שאנחנו גדלנו ביחד ו... היינו קרובים גם בגיל. במה מתבטא הקשר? מאז שנסע אהרון לחוץ לארץ, עמדתי בקשר איתו בעיקר מכתבים. מדובר בילדות.